הגיטרה הזאת? גיטרה משוגעת. אני רואה, בוא תסביר לנו קצת. 816 של טיילור, תראה איזה דבר. וואו. זה כמו ה-14, רק לא עם קאט, אלא עם קאט כזה, מין ביס כזה שאכלו פה. איזה יופי, וואו. דנט כזה יפה, תראה איזה דבר. איזה יופי. מדהימה. מה אתה יכול לספר עליה עוד? ככה, אני עובד עליה, אני מטפל בה. כן. ורציתי להראות לכם איזה טריק מגניב. איזה כיף, בוא תראה לנו. תראו, הרבה פעמים אנחנו רואים את הבורג שבתוך המפתחות כיוון, נכון? שמחזיק את הנוב לשף, לציר בעצם. עכשיו, מעבר ללהחזיק רק את הנוב על הציר, יש לו עוד תפקיד. נגיד פה, המפתחות האלה הם קצת רכים כאלה, ברמת המסתובבים מעצמם. זה קצת מעצבן. אוקיי. אז היופי בברגים האלה, שאתה יכול בעצם, ויש פה גם דיסקיות לחץ כאלה, אתה רואה את זה כאן? דיסקיות לחץ האלה? אוקיי. יפה. לא סתם יש את זה, כי הברגים האלה, מעבר לזה שהם מחזיקים את הנוב במקום, אולי כדאי שתבוא לצד שני ותראה את זה. זה היה מהיר, יפה שימון. מעבר לזה שהם מחזיקים את הנוב במקום, הם גם בעצם tension adjusters. אתה יכול בעצם לקבוע כמה קשיח. באמת? כן, יהיה המפתח שלך. אני אוהב אותם די קשיחים. אני אוהב להרגיש שהמפתח קצת מתנגד לי כשאני מסובב. וואו, אז אשכרה, אם אתה מעדיק את זה... תסתכל את זה, תסתכל את זה. הוא מתנגד לי, ואז כאילו יותר קל לי להגיע לכיוון, במקום שהוא כזה ישר ירוץ קדימה, טיפה backing me off, וזה... איזה מגניב. הרבה יותר נעים לגעת בכפתור כזה, לסובב כפתור כזה, ו... נחש מה אני הולך להגיד הדבר הבא. מה? זה שומר יותר טוב על כיוון. איזה כיף. כי המפתח לא יכול להסתובב מעצמו. אז אתם יכולים בעדינות לקחת מברג פיליפס, או בסטרטים עם ה-square heads האלה, מברג שטוח, ובעדינות להחזיק את הראש, להחזיק את הראש שלא יסתובב, ולהדק טיפה את הבורג. ואז אתם יכולים לשלוט בפיל של המפתח. איזה מגניב.